מה החורה שדה בפולני? שיקסה. שיקסה! מה מתחייבר? אני בחור כאשר הן קורות לי החזר מרים גבה דופק מבט של no fear משחק בסטריפ פוקר לא בסטריפ ארץ אר אר לא כותב מילים כותב מנלה מה פאקינג טאפש ג'וקר פייס קילה פרילה עם מנלה פנח אני תפלה את רוצה אמון או אותו ים של כסף בגמבלה במיטה פאקינג הורדקור בשביל כסף היא תשמור שבת לאף שלום קור שאלוהים ישמור שם לה כיפה על החור עם כשרות כמו בוגראנץ' מודפאקינג שור פורפליי הורפליי מאמי טייק קר סימן טבעי עושה ממך מותג נייק אר לא פייר רק לסיר יקר יש מכסה בחורה זולה בפולנית שיקסה חביר, אני בחורה כשרה, מתנהג כמו חזיר מרים גבה, דופק מבט של נופיר משחק כסטריפ פוקר, לא בסטריפ ארץ איר משחק אותה כמו איזה פאקי פוסו קילה בוא תגיד לי בייב מה שווה צינור בלי הנרגילה בא בפוזו של טוויל, אני רואה לה את השדיים, מאמי אתה מתרגש, אני רואה במכנסיים, מאמי היא ילדה טובה, אבל מחפשת כסף אוהב תראות איך מתמונה שלי יוצא לך קצף שף, כלב טוב שף, תקבל עיטוף אקו נפותר, הוא מסתכל כי אין להן גוף שוף על הפור פליים, המתי קר שחתום כיף סקייד המקו, ילד מפגר משחק אותך סלב מסע בן של בחורה זולה בפולני שיקסה שבת היום! שבת היום! הלו! מה זה אליון? שבת היום! אתם לא מתביישים? שבת היום! שבת היום! מה אתה מפגר? בכלל יום רביעי היום, מה זה שם זה רע?